הטקסט המובא לפניכם הינו הערה שנתגלתה לי בחזון הלל. לעורר לבבות עם ישראל להסתופף תחת כנפי השכינה, ויקוים בנו ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. אמן. והלכתי ובאתי, וידעתי ועבדתי, והעולם מלא רשע ודמע. וראיתי את הרוע ואת האבלה, ואת הנעשה שם בין האדם לאדם, את הרוע והצער, את העצבות והכאב, ויחלתי ורציתי בליבם ואהבתם. וקרמתי אור וגידים, והפכתי עליהם, וקרבתי עליהם, וחשתי ליבם אליי, ולא ידעו את הנעשה בארץ, ולא ידעו אבותיהם, וחרה ליבם ומעשו בי, והרחיקו אותי מעליהם, ואלו הדברים הבאים, היוצאים מרוחי ונשמתי. הזמן בא והולך, מסתובב ימינה וחוזר שמאלה, עולה למעלה וחוזר למטה, קדימה ואחורה, ולבסוף חוזר חלילה. והימים חומקים וחולפים, והאדם יאמר, עובר ולא חוזר. וראה זה פלא, אותו זמן בא וחסר. ויאמר, הייתי בעבר, הלכתי, תרתי, עד מצאתי. ובבוא הזמן, אל נא יבוא יאמר, לא ידעתי, לא ראיתי, לא שמעתי. והסתובב סחור וסחור, מוכה פחד ויראה, ולא ידע את נפשו, וימאס בחייו, ויתאווה להיות קרוב אליי, ואת פניי אסתיר, ויחווה. ולא ירצה פניו לראות, ויחר אפי ואש וזפת ותמרות אשן, וכאב ודמעות בעיניהם, כמו תוהים, כמו תוהים בדרכם, כמו רוצים ומייחלים לחזור, בזרועות פתוחות ולהרכין ראש, ולבקש בלב שלם סליחה. ובו זמנית להתחנן על חייהם, ועל נשמותיהם אשר חטאו, וידעו את הרעה אשר עשו, ואת האבלה אשר שרצה מזמן לפתח ביתיהם. והיה זמן בזמנים ההם, שסבב מצפון לדרום, ובא ולחץ אותם בחוזקה, וקרא השמיימה, וחרך את בשרם וכאבם נשמע למרחקים, עד אשר זעקתם עלתה השמיימה, עייפה רוחי וחלה כוחי, ומאסתי בהם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם. ובבוא זמן אחרי זמן גדול, ייפתחו ארובות השמיים, והעננים וברקים יסערו, ומן השמיים ייפלו מים בעוצמה ובחוזקה ובכוח אדיר. האדמה תפאר והאבנים ירעשו, כל הארץ תרעש, וכל האדם ידע פחד, ובעיניו יראו ויראו. את האבדון הקרב עליהם, ויאמרו, היקה אדוני אלוהי ישראל, אדוני צבאות, אנא ברוכך, תן לנו הכוח והאמונה לבוא עד אליך. ורוחות מסתובבות ומים עזים, והארץ תסתובבנה סחור וסחור, והים הקטן בא עד הים הגדול, ויהיו לים אחד ממזרח לארץ. וקראו בני ישראל בקול ובתחנונים רבים. וכל זאת איחר אף אדוני עליהם, ויראה את הנעשה בארץ, איש משכב איש ואיש משכב חיה, וידמו חייהם כחייהם של סדום ועמורה, ויעבדו את דרך הישר, וילכו בדרכם של גויי העמים, אשר רבצו לרגליהם בתוך ירם.